ברוכים הבאים להיום ב-20 דקות, פודקאסט חדש. אני רשף, אני אהיה המארח שלכם, הדובר היחיד, כנראה. אז על מה יהיה הפודקאסט? ובכן, הוא יהיה על כל מה שאני רוצה שהוא יהיה. חדשות בידור, ספורט, אקטואליה, עוד דברים אחרים שאני אוהב, כמו משחקי מחשב, רסלינג, דברים מצחיקים ברחבי האינטרנט, ובעצם כל דבר שעשוי לעניין אותי, ואני מקווה שגם אתכם, והכל באריזה נוחה של 20 דקות או פחות, רוב הזמן. נשתדל לא לחרוג מזה. היום יום ראשון, 4 לפברואר, ומה היום בפודקאסט? כמה דברים קטנים, ביקורת על סדרת טלוויזיה חדשה שעלתה בסוף שבוע, פריט קשור רסלינג, שנדבר עליו קצת, הפתיחה של סרט חדש בשם ארגייל, וגם משהו קטן ומעניין לגבי פוליטיקה בארצות הברית ואיך שהיא משתלבת עם עולם הבחירות והבידור. אז נתחיל עם סדרה חדשה שעלתה ביום שישי לאמזון פריים, סוג של רימייק למר וגברת סמית, שאם אתם זוכרים היה סרט מאוד מפורסם בשנת 2005, הסרט שבעצם שבו נפגשו פחות או יותר והתאהבו כביכול ברד פיט ואנג'לינה ג'ולי, והמשיכו לחתונה וילדים, ועכשיו גם לגירושים מאוד מכוערים ותביעות משפטיות, אבל זה לא ממש רלוונטי. הסרט ההוא היה סרט אקשן קומי חביב, משעשע במשקל נוצה כזה, והסדרה החדשה שעלתה בסוף שבוע היא פרי יצירתו פחות או יותר של דונלד גלובר, a.k.a. צ'יילדיש גמבינו, a.k.a. היוצר של אטלנטה, a.k.a. טרוי מקומיוניטי, והשד יודע עוד כל מיני דברים. הבן אדם הזה באמת אחד מהאנשים הכי מוכשרים כנראה בעולם. לא יודע מתי יש לו זמן לישון, אבל לא בעיה שלנו. אז מה יש בסדרה הזאת בעצם? ובכן, כמו בסרט עצמו, מדובר בזוג נשוי, שהם בעצם גם מרגלים עבור איזשהו ארגון חשאי. בניגוד למה שמוצג בסרט, פה אנחנו רואים גם קצת את הרקע שלהם, אנחנו רואים בעצם את ההתחלה של הקשר שלהם, ומה נהיה ממנו בהמשך. ואני האמת חייב להודות, מאוד אהבתי את הסדרה הזאת, 8 פרקים של בערך 50 דקות עד שעה, אבל הקצב שלהם ממש סבבה. ומה שמעניין זה שבניגוד לסרט מ-2005, הפוקוס הוא לא על האקשן והוא לא על הריגול, הפוקוס הוא על המערכת יחסים שלהם, איך היא נבנית לאט לאט כשהם מכירים, הריחוק שלהם אחד מהשני, כמו מין איזה דייט ששידחו לכם ואתם לא ממש בטוחים מה לחשוב, אבל היא כן נחמדה, הוא כן מדליק ודברים כאלה. לאט לאט הקשר שלהם נבנה, יש משיכה, יש התאהבות, כמו שקורה במערכות יחסים. אנחנו רואים גם את החלק הזה, אנחנו רואים גם לאט לאט איך הם שוקעים כביכול לתוך חיי הנישואים המאוד מאוד לא סטנדרטיים שלהם, וגם מה קורה כשמתחילות לצוץ כל מיני בעיות בקשר שלהם. הקטע המצחיק הוא זה שהמשימות ריגול הם הרקע למערכת יחסים, הם לא הפרונט, הם לא ממש הכי חשוב. הכי חשוב זה כאילו הקשר שלהם, והמשימות
כביכול מרמזות בקטן או בגדול על הבעיות שלהם, ואיך הם פותרים אותם, ואיך הם מתקשרים אחד עם השני. בנוי בצורה מאוד נחמדה, מאוד קליל, אבל יש בזה טיפה משקל, יש בזה טיפה מחשבה. המון סצנות מבדרות מאוד, המון הופעות אורח מדליקות, כמו פול דאנו, ג'ון טרטורו, שרה פולסן, וגנר מורה ופארקר פוזי, ואני יכול להמשיך לזרוק עוד שמות. רון פרלמן גם נותן פה הופעה פשוט היסטרית. סדרה באמת כיפית, 8 פרקים כמו שאמרתי, בערך שעה. הסוף טיפה מוזר. אפשר לקוות שתהיה עונה שנייה, אני אישית מקווה שתהיה, למרות שזה לא כל כך ברור אם זה אכן קיים. מה שכן, לדונלד גלובר יש עסקה, מה שנקרא עסקת אוברול עם אמזון, כלומר שבהחלט יש פוטנציאל לעוד עונה. למרות שבהסתובבויות ברחבי האינטרנט אני שמעתי תיאוריה מאוד מעניינת, וזה תיאוריה או הצעה, וזו הצעה שפשוט יעשו מזה מעשה סוג של פארגו או משהו כזה, וכל עונה תעקוב בעצם אחרי זוג נשוי אחר. האמת, רעיון מדליק למדי, כשיש את הארגון החשאי הזה ברקע, וכל עונה בנויה אחרת בהתאם לסיפור של אותו זוג שאנחנו עוקבים אחריו. יכול להיות מאוד מעניין לדעתי, אבל גם אם תהיה עונה שנייה, שזה רק דונלד גלובר ואשתו במרכאות, שקוראים לו מאיה ארסקין, שהאמת לא ממש הכרתי לפני, אבל יש להם כימיה מאוד מוזרה כזאת, אבל היא קיימת, והסדרה עצמה באמת עובדת, כמו שאמרתי. אז אם יש לכם קצת זמן ואתם מחפשים משהו לראות, תנו לזה צפייה. נראה לי שזה יהיה טוב. הדבר הנוסף שאני רוצה לדבר עליו, קצת מעולם הרסלינג. אני בעוונותיי כבר שנים, מגיל מאוד צעיר, עוקב אחרי רסלינג. בא והולך כזה, אבל יש תקופה אחת בשנה שהיא בין ינואר לתחילת אפריל, שזה כאילו תקופה החמה של עולם הרסלינג, ספציפית של ה-WWE, וזה התקופה שבין אירוע הרויאל רמבל לרסלמניה, ששם כביכול המערכת של ה-WWE מכוונת כל שנה להחזיר הכי הרבה אנשים, להביא קהל חדש. ובכן, הם עשו משהו בסוף שבוע שהיה בגדר שמועה כבר כמה שבועות, אבל אישרו את זה סופית ביום שישי האחרון. קודי רודס זכה לפני שבועיים בערך ברויאל רמבל. שבועיים. הוא זכה ברויאל רמבל. כביכול מבטיח לעצמו הזדמנות לקרב על התואר, כששנה שעברה, כמו כל מי שעוקב יודע, שהוא הייתה לו גם את ההזדמנות הזאת נגד רומן ריינס, והוא הפסיד. כל השנה האחרונה של האירועים של קודי רודס הייתה בנויה סביב כביכול finishing the story, כמו שהם קראו לו, החזרה שלו לקרב החוזר מול רומן ריינס. אז ביום שישי הוא כביכול היה אמור להודיע על הבחירה שלו, אם הוא הולך על קרב חוזר מול רומן ריינס, או שהוא הולך כביכול על החגורה המשנית במרכאות של סת רולינס. ואני חושב שהתוצאה היא מאוד מאכזבת. במהלך הסגמנט שבו הוא כביכול מודיע על הבחירה שלו, הוא אומר לרומן ריינס שהוא רוצה קרב מולו, הוא ייקח לו את האליפות, אבל לא ברסלמניה. ואז יצא לו דוויין ג'ונסון, a.k.a. The Rock, ובייסיקלי אנחנו מקבלים את
אימפליקציה מאוד ברורה שברסלמניה השנה יהיה לנו רומן ריינס נגד הרוק. עכשיו, אין ספק שהרוק הוא השם בערך הכי גדול בעולם, שהם היו יכולים להביא למעמד הזה. אין ספק שזה שם שיביא קהל מזדמן מאוד גדול, ובסופו של דבר זאת המטרה של WWE. אבל אין ספק שלכל מי שעוקב אחרי הרסלינג, שבוע כן, שבוע לא, או באופן קבע, בין אם קורה חדשות או לא קורה חדשות בנושא, אין ספק שזה אכזבה מאוד גדולה, כי התוצאה כאן לא משנה בעצם, כי היא תהיה מאכזבת בכל מקרה. במידה ורומן ריינס מנצח את הרוק, שזאת לדעתי התוצאה היותר סבירה, אנחנו פשוט מקבלים את אותו דבר שקיבלנו בשלוש שנים האחרונות, וזה שרומן ריינס ממשיך להופיע פעם בחודש, פעם בחודשיים, עושה 4-5 קרבות בשנה, והחגורה הבלתי מסתיימת הזאת ממשיכה להסתובב סביב המותניים שלו, וקודי רודס לא זוכה לסיים את הסיפור שלו, שזה משהו שהמון אוהדים רצו לראות קורה. אבל זה לא יקרה. רומן ריינס ימשיך להסתובב עם החגורה, או האלטרנטיבה, דוויין ג'ונסון, שלאחרונה גם נהיה חבר במועצת המנהלים של החברה, של הארגון על שיושב מעל WWE ו-UFC. האפשרות השנייה של הקרב הזה זה שדוויין ג'ונסון מנצח את רומן ריינס. סקנדל, שערוריה, אלוף פופולרי סוף סוף. אבל מה עכשיו? מה, אנחנו באמת מאמינים שהרוק יחזור להיות מתאבק במשרה מלאה? לא, אז אנחנו בעצם נקבל את אותה תוצאה. אנחנו נקבל את אותה תוצאה שאנחנו מקבלים אם רומן ריינס היה מנצח. וזה שיהיה לנו אלוף במשרה חלקית שמופיע פעם ב3 חודשים במקרה הטוב, עושה 4-5 קרבות בשנה, והחגורה, שהיא כביכול הדבר הכי גדול בארגון, ממשיכה להיות אביזר על המותניים שלו. אני לא חושב שיש אף אדם שאוהב רסלינג אפילו טיפה, שיכול לחשוב שזה דבר טוב. ומה יקרה בסופו של דבר כשהם יחליטו שהרוק צריך לאבד את החגורה? מי מנצח אותו? הרי מי מספיק גדול כביכול בשביל לנצח את הרוק? רומן ריינס? אולי, אבל אז חזרנו לנקודת ההתחלה. קודי רודס? לא בדיוק השם הכי מיינסטרים בעולם. ג'ון סינה במפגש סופר הוליווד? ראינו את זה לפני 10 שנים, זה לא היה כל כך טוב. עכשיו ששניהם מבוגרים יותר, זה בוודאי לא יהיה טוב. אז אני באמת לא מבין את הקו מחשבה הזה. אני לא יודע מה יצא מהמפגש הזה, אבל זה הכיוון שאנחנו הולכים אליו. נקווה שזה ייראה קצת אחרת במבחן המציאות. דבר הבא ברשימת הנושאים שלנו הוא ארגייל, סרט חדש של מתיו וון, שביים את קיקאס ואת אקסמן פרסט קלאס ואת קינגסמן. סרט שיצא בסוף שבוע האחרון. אני טרם ראיתי, מודה, אבל לפי כל הביקורות ששמעתי ברחבי האינטרנט וראיתי, מדובר בסרט לא טוב במיוחד, מאוד מבולבל, מאוד over the top, עלילתית מאוד בעייתי, עם 2 שחקנים טובים והמון פלקטים מסביבם, ואפקטים מאוד לא אחידים ברמה שלהם. קיצור, סרט לא וואו, למרות השמות המאוד גדולים שמופיעים בו, הנרי קאביל, ג'ון סינה, דואה ליפה, סמואל ג'קסון ועוד כל מיני אנשים. אז כן, כנראה שהקהל גם לא ידע כל כך איך לאכול את הסרט הזה, כי הוא בדרך למשהו כמו $17 מיליון בסוף שבוע הראשון שלו בארצות הברית, שאני בטוח שאפל קיוו הרבה יותר, להכנסות הרבה יותר גבוהות כשהם קיבלו את הפרויקט הזה לידיים שלהם. מדובר בפרויקט
שאפל למעשה רכשו את הזכויות אליו ב$200 מיליון. עכשיו, ה$200 מיליון האלה כוללים את העלויות הפקה, את העלויות הפצה, ועוד כל מיני דברים כאלה, אבל כן, הם הוציאו $200 מיליון. סוף שבוע הראשון בארצות הברית הם הולכים להחזיר רק 17 מיליון, מה שבדרך כלל אומר שבמקרה הטוב הם יסיימו את הריצה הקולנועית של ארגייל עם סביבות $60 עד $80 מיליון. עכשיו, אפל כנראה לא כל כך מסתכלים על ההפצה הקולנועית כדבר הגדול פה, כי עוד חודש, חודשיים הסרט הזה יגיע לאפל TV פלוס, ויהיה עוד אחד מהדברים שהם יכולים כביכול להשוויץ בו בשיווק שלהם, יחד עם רוצחי פרח הירח, שעלה ממש חודש וחצי אחרי שעלה לבתי הקולנוע, יחד עם סרטים אחרים עם מרק וולברג שעלו לאחרונה, ועוד כל מיני פרויקטים שיעלו בהמשך השנה, יחד הסדרה אדוני האוויר של ספילברג והנקס, שעלתה לפני שבועיים-שלושה, והיא אגב מצוינת. אז הם משחקים לא רק על הכנסות קולנועיות, הם משחקים גם על נכסים שיכולים להביא צופים חדשים לשירות שלהם. יהיה מעניין אבל כן לראות איפה הסרט הזה יסיים, כי זה סרט שגם חריג יחסית לתקופה של השנה, שיוצא סרט עם שמות כאלה גדולים. זה, על פניו זה נראה יכול לראות כמו סרט בלוקבאסטר שיוצא בחודשי הקיץ, ואף אחד לא היה חושב שזה מוזר. אבל כן, הוא בדרך לכישלון. והדבר האחרון שנדבר עליו בפודקאסט של היום, קצת פוליטיקה, סוג של איך פוליטיקה קשורה לעולם הבידור. וכן, ניקי היילי, שלמי שלא בקיא בפוליטיקה אמריקאית, היא המתמודדת האחרונה שנותרה בסביבה מול דונלד טראמפ, בבחירות של המפלגה הרפובליקנית. היא לשעבר שגרירת ארצות הברית באום. היא הייתה שגרירה בתקופת הנשיאות של טראמפ עצמו. לפני זה היא הייתה מושלת של דרום קרוליינה, לדעתי, אם אני לא טועה. ובכן, היא המתמודדת האחרונה מול טראמפ במפלגה. היא היחידה שבערך מעיזה ככה לעמוד מולו ולהגיד דברים שהם אמנם לא יציאה גמורה נגד איך שהוא מדבר והדברים שהוא עושה, שזה נושא לפודקאסט אחר לגמרי, רצוי בליווי פסיכולוג או פסיכיאטר שיאבחן את האידיוט הזה. אז ניקי היילי אתמול התארחה בסאטרדי נייט לייב. עכשיו, סאטרדי נייט לייב, תוכנית שיש לה היסטוריה די ארוכה של להביא דמויות פוליטיות להופעות אורח. לרוב מדובר באנשים שהם מהצד השמאלי של המפה הפוליטית, ככה שכביכול יותר ליברליים, יותר מתאימים לחך של הקהל של סאטרדי נייט לייב. אבל אתמול ניקי היילי הופיעה בתור רפובליקנית, ולא ברור לי מה חשב מנהל הקמפיין שלה, או מי שאמר לה שאולי זה רעיון טוב, שזה יעלה את הקרן שלה בעיני מצביעים מסוימים, אבל היא הופיעה בסגמנט אחד קצר, והקטע המצחיק הוא שאני לא יודע אם היא ידעה שזה בא או לא, אבל הגסט הוסט של השבוע, איו אדבירי, שמשחקת בהדוב, עלתה מולה כביכול בקטע שהוא לא מתוכנן, אבל אני מאמין שהיה שם איזושהי מידה מסוימת של תכנון, למרות שיכול להיות שהשאלה לא הייתה ברורה, ושאלה אותה שאלה שהייתה פרפרזה על משהו שהיילי נתקלה בו לפני כמה שבועות, וזו שאלה לגבי מידת הגזענות של ארצות הברית כמדינה. להיילי היה איזה קטע בראיון לפני כמה שבועות, אספה מול בוחרים, שהיא אמרה שהיא לא בטוחה שארצות הברית מדינה כזאת גזענית, היא מדינה שיש בה גזענות, אבל המדינה עצמה לא גזענית, והיא נשאלה באותו אירוע,
למה פרצה מלחמת העצמאות של ארצות הברית, מלחמה בין הצפון לדרום? אז היא התחילה למנות כל מיני סיבות. הסיבה היחידה שהיא לא מנתה בערך הייתה עניין העבדות. אז היא חטפה על זה בצורה די רצינית, ניסתה כמובן לתקן בימים שאחרי, אבל לא כל כך הצליחה, הרושם הזה נוצר, הקליפים עדיין מופצים ברחבי האינטרנט, טראמפ כמובן השתמש בזה נגדה, למרות שטראמפ, כידוע לכל מי שעוקב אחריו, הוא גזען לא קטן בעצמו, אבל הוא עדיין השתמש בזה כדי לנגח אותה. אז ניקי היילי הגיעה אתמול לסאטרדיי נייט לייב, היא עוד דבירי עולה מולה ושואלת, תגידי ניקי, את בטוחה שארצות הברית לא מדינה גזענית? את בטוחה שמלחמת העצמאות לא פרצה בגלל עבדים? עכשיו ניקי היילי נתנה כזאת תשובה מחויכת, אני לא אשעמם אתכם לגמרי בפרטים, אבל נתנה תשובה כזאת, כן, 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 צחוקים. ואני לא מבין, כאילו, אם אני מנהל את הקמפיין של ניקי היילי, אני אומר לה, מה פתאום? למה שתלכי לשם? אין דרך בעולם שזה יעשה לך טוב. הרי רפובליקנים, ההארדקור רפובליקנים שהיא צריכה להעביר לצד שלה בשביל שיהיה לה סיכוי לנצח את טראמפ, לא ממש רואים את סאטרדיי נייט לייב. תוכנית מאוד דמוקרטית בנטייה הפוליטית שלה, מאוד מתנגחת בנושאים שרפובליקנים לא מסכימים עליהם. מה היא חשבה שיצא שם? מה היא חשבה שהיא תצליח לעשות שתגרום לכמה דמוקרטים להצביע עליה בבחירות הראשיות? הרי היא לא תגיע בתור מועמדת לבחירות הראשיות בנובמבר. אז לא ברור לי מה היה העניין, זה היה מין מה שקוראים brain fart של מנהל הקמפיין שלה, אבל זה סתם היה אנקדוטה משעשעת, וזה דרך טובה לסגור את ההקלטה הראשונה של הפודקאסט הזה. אז כן, אני מקווה להיות כאן כמה פעמים בשבוע. ננסה לפעמים שזה יהיה כל יום, אם יהיה מספיק תוכן לעשות מסביב לזה, או לפחות פעמיים 3 בשבוע במקרה הרע במרכאות. אז אני מקווה שתהנו להקשיב בעתיד, מקווה שתעשו לייק, סאבסקרייב וכל הדברים האלה, ושתעקבו, ואני מקווה לשמוע מכם בקרוב. אדיוס.